מלחמה. זה מה שקורה היום העשירי למלחמה, יובל קרני, שלום. שלום, ערב טוב, נדב אלימלך. היום העשירי למלחמה, וברקע הכנסת חוזרת לתפקד, חוזרת בפגרת הקיץ. היום, למעשה, היום הראשון למושב השני של הכנסת ה-25, כנס החורף נפתח. בואו נראה כיצד זה קרה. חברי הכנסת, היום, יום שני, א' בחשוון, התשפ"ד, 16 באוקטובר 2023. אני פותח את המושב השני של הכנסת ה-25. כבוד נשיא המדינה יצחק הרצוג, אדוני ראש הממשלה חבר הכנסת בנימין נתניהו, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון השופט עוזי פוגלמן, ראש האופוזיציה חבר הכנסת יאיר לפיד, סגל א' של המדינה, שרים וחברי הכנסת בעבר ובהווה, שגרירות ושגרירים שנמצאים איתנו, מכובדיי כולם, אזרחי ישראל, אנו נפתח את הדיון ואת מושב הכנסת הזה בדקת דומייה ונעלה בצער ובכאב את זכרם של למעלה מ-1,300 של אזרחינו ולוחמינו שנספו ונפלו במלחמה הכבדה שמדינת ישראל שרויה בה. אבקש כעת מחבר הכנסת והשר לשעבר וגיבור ישראל לעדי עד, תת אלוף במילואים אביגדור קהלני, לשאת בשמנו תפילה לשלום חיילי צה"ל. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב: כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. אמן. אזרחיות ואזרחי ישראל, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, נשיא בית המשפט העליון בפועל, ראש האופוזיציה, שרים וחברי כנסת, מכובדיי כולם. מעטים הם הרגעים בקורותיה של אומה שבהם כל כך הרבה מוטל על הכף. מעטים הם הרגעים שבהם הלבבות של אומה הולמים יחד בפעימה אחת. מעטים הם הרגעים וכשהם מגיעים הם טומנים בחובם אחריות עצומה. אני מבקש להקדיש את דבריי כאן בפתח מושבה של כנסת ישראל, סמל הריבונות והקומיומיות הישראלית, למשפחה השרופה, השחוטה, העקורה, זו שבביתה החרב היינו אתמול, כשריח המוות עוד עומד בחלל האוויר. אסור לנו לצאת מהמלחמה הזאת כמו שנכנסנו אליה. זה נכון ברמה המדינית, זה נכון ברמה הביטחונית, זה נכון ברמה הפנים-ישראלית, הפוליטית והחברתית. יש כאן חובה ברורה ובסיסית לבירורים נוקבים, לבדיקות מכל סוג, להפקת לקחים ומסקנות. אין ספק בכך ואין חולק על כך. זה הכרח קיומי לכל מדינה חפצת חיים שחווה אסון נורא כל כך. מלחמת העצמאות טרם הסתיימה. הקמת המדינה הייתה אירוע חד פעמי, אבל המערכה על קיום המדינה נמשכת ברציפות בלא הפוגה. זוהי שעה של עמידה איתנה כנגד כוחות פראיים, ברברים,
של הרס וחורבן ורצח. זהו רגע של מאבק נחוש למי שקמו עלינו לחלותנו. היום המחיר שתשלמו יהיה הרבה יותר כבד. הנשיא ביידן אמר לכם באנגלית, Don't do it. ואני אומר לכם אותו הדבר בעברית. היזהרו. לא תמיד יודעים מאיפה להביא את הכוחות, אבל חוזרים. יעלי היא חלק מהסיפור הישראלי הגדול שאומר שהכאב הוא חלק מהחיים. אי אפשר להימלט ממנו, אבל הוא לא כל החיים. אנחנו המדינה החזקה ביותר במזרח התיכון. רק שכחנו שני הדברים האלה לא מנותקים זה מזה. הם סיבה ותוצאה. אנחנו חזקים מפני שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. אנחנו טכנולוגיים ויצירתיים יותר מאויבינו, מפני שאלה כוחות שצומחים רק בחברה חופשית ופתוחה. אבל בתוך זה... חזקה? סדרנים, יש חזקה. לדעתי. בואו. אוקיי, לצאת בבקשה למסדרון חושן הסמוך. אני מודיע על הפסקה. טוב, מדובר, רבותיי ורבותיי, בהזעקה מוקלטת כמובן, לפני כשעה קלה. רק נאמר, נדב, אם קיים עולם מקביל, אז תאר לך איך בעולם המקביל הייתה נראית פתיחת הכנסת, פתיחת המושב, על חוק הגיוס ועל הרפורמה המשפטית, וכל הנאומים שראינו כאן... על פרישתה של אסתר חיים נשיאה למשפט העליון היום. וכל הנאומים שראינו כאן בעצב רב, בכאב גדול, אתה יודע, מועקה כבדה שראית באווירה שקיימת כאן בכנסת, בעולם מקביל, אם קיים עולם כזה, אני לא יודע, בוודאי היינו רואים תמונות אחרות לגמרי, בוודאי שהנסיבות שגרמו לנו לדבר ככה ולהופיע ככה ולהתכנס תחת בית המחוקקים הישראלי בשעה קשה כזאת, היא מאוד מאוד מצערת וקשה. כן, צריך לומר, בדיוק מה שאתה אומר, בסוף היינו כאן לפני 10 ימים עם סדר יום אחרת לגמרי, עם נאומים אחרים לגמרי של ראש האופוזיציה, של ראש הממשלה, והכל השתנה. ראית את האחדות הזו במליאת הכנסת, של חברי הכנסת. צריך לומר מילה על הנאום של ראש הממשלה. היה נאום טוב היום. לדעתי הוא בא 10 ימים מאוחר מדי. היה צריך לנאום את הדברים שהוא אמר היום, עוד קודם לכן. אבל בסדר, כך רצה כן. כנראה העולם, וכך כנראה רצה הוא. טוב, עדיין צריך לומר... ונשיא המדינה גם... בנאום, צריך לומר, עם ביקורת כלפי נבחרי הציבור, ואומר להם, מה שהיה הוא לא מה שיהיה, יש לבית הזה, לכם, לנבחרי הציבור אחריות, גלותה, רוצה לומר, גם נשיא המדינה רואה, שיש כאלו, אני לא רוצה לומר כולם, אבל יש כאלו נבחרי ציבור בעלי תפקידים, שלא הבינו את גודל השעה, שלא הבינו עד הסוף מה יראה כאן בשבעה באוקטובר, ומה שהיה הוא לא מה שהיה. כן, וגם הוסיף דברים, משפט מאוד חשוב, יש לציבור ציפיות, ויש לו גם דרישות. לגמרי. מכם, נבחרי הציבור. בואו נדבר רגע על, אתה יודע, אנחנו גם... מי שכמעט נכנס לממשלה כן, הזו. כן, יושב ראש ישראל ביתנו, היום הלכתי לישיבת סיעת ישראל ביתנו, דיברו כולם על המשבר ההומניטרי, כן או לא, הנה מה שאמר אביגדור ליברמן בעניין הזה. כל מי שמדבר כרגע על איזשהו גם סיוע הומניטרי, אסור שיעבור שם גרגיר אחד. אסור שליטר מים יקבלו. עד שנציגי צלב האדום לא יראו את השבויים וחטופים שלנו, זה לא יכול להיות. חייבת להיות הדדיות, זה לא יכול להיות חד צדדי. ואני מבין שיש לחצים, לחצים כבדים של החברים הכי טובים שלנו. צריך לעמוד בלחצים האלו. אין שום סיוע הומניטרי, אסור שתהיה סיוע הומניטרי בלי שנציגי צלב האדום רואים את החטופים שלנו. אחרת זה הפקרת שבויים, פשוט הפקרת שבויים. כן, הפקרת שבויים, כך אומר לי, ובמה צריך לומר, אולי זה מה שהתשלום הייתי אומר לכך, שיש לך את הגב האמריקני, אתה צריך לפעול כמו שצריך, הישראלים בצדק צריך לומר, כולנו פועלים מהבטן לנוכח התמונות המזוויות והמעשה הטבח הנוראי שקרה כאן, אבל כשיש לנו את הגב האמריקני שנותן לנו, כנראה שאנחנו צריכים, אין לנו ברירה אולי להקשיב להם למסדרונות כאלו ואחרים, צריך לומר היום,
איזה ארבע הכחשות של לשכת ראש הממשלה, שאין הסכם הפסקת אש להיום, אין נחוות הומניטריות עד שהדבר הזה לא חוזר, לכן שמענו את אביגדור ליברמן לדבר על זה. בלינקן, מזכיר המדינה האמריקני, חוזר לכאן לישראל, נפגש עם נתניהו שוב ואומר לו, מה שנקרא, יש לכם אשראי פתוח להגן על מדינת ישראל, לדאוג לאינטרסים הביטחוניים שלכם, אנחנו איתכם. אז באמת לא ראינו כאן מחוות הומניטריות, ואתה יודע, אנחנו מדברים הרבה על הפליטים, על הפליטים בעזה. יש גם פליטים בישראל, וכדאי שאנחנו נתחיל לדבר על הפליטים בישראל, אלו שעזבו את מקום מגוריהם, כי אין להם בית בעוטף ישראל, כי אין להם בית ביישובים שפשוט נשחטו ונטבחו שם ונשרפו, אין להם בית שם, ויש אנשים שהם פליטים בישראל, בביתם, במדינתם, מצפון הארץ, שעזבו את הערים שלהם, עזבו את ביתם, כי יש חשש שהם ייפגעו שם, אז צריך לדבר על הפליטים כאן בישראל. אבל אני חייב להגיד לך שבעניין הזה אני יותר רגוע, כי עדיין יש הרבה מאוד, באמת הרבה מאוד ישראלים טובים שפותחים את הבתים שלהם ואת את הדירות שלהם ומארחים ושמחים לאמץ לתקופה כזו או אחרת משפחות. אז אני אומר פליטים, אבל עדיין יש פה ערבות הדדית כזו שיכולה גם לקחת אנשים שצריכים לעזוב את ביתם לתקופה מסוימת ולארח אותם. טוב, נדב, אנחנו רוצים להתקדם וככה לנסות לסכם, סיכום זמני כמובן, את ענייני היום מבחינה צבאית וביטחונית, ולומר שלום לאמיר בר שלום. לא, הוא תצטרף אלינו עוד, תכף נדבר איתו על היום העשירי, כי ראינו את המתח ירי שהיה לעבר ישראל בשעות אחר הצהריים, ראינו איך מליאת הכנסת מפונה, מתח מאוד גדול לעבר מרכז הארץ, לעבר ירושלים, גם כלל נפילות, ואתה יודע, אולי האימג' החזק ביותר, שמליאת הכנסת מפונה, שיש הזקה במליאת הכנסת, תרשה לי להניח שזה מכוון, כן. כלומר, חמאס יודע שהכנסת מתכנסת היום בירושלים, ולכן הם גם יראו לשעה הזאת. ועכשיו, נכון? מצטרף אלינו אמיר בר שלום, הכתב והפרשן הצבאי של גלי צהל. שלום אמיר. היי, שלום נדב, שלום יובל, ערב טוב. דיברתי איתך, אני רוצה לעשות, אתה יודע, כל יום הוא יום מאוד מאוד קשה, כי אתה לא יודע לקראת מה אנחנו הולכים, אבל תרשה לי רק להניח, כי דיברנו גם אתמול כמה וכמה פעמים, שהיום הזה הוא קצת יותר רגוע מאתמול, בעיקר בזירה הצפונית, אני טועה? הייתי מוסיף חמסה חמסה לסוף כן, המשפט. לגמרי. פו, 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 לא רק חמסה חמסה. כן, ותראה, אני תמיד מסתכל בחשש ובחשד לצפון, לחיזבאללה. במפנת עזה אנחנו לא נראה איזה שהן הפתעות, אלא זה חמאס למעשה מחכה לראות מה יהיו המלאכים הישראלים, כדי הוא יורה מדי פעם את אותם המתחים, בין אם זה לאשדוד, אשקלון, עוטף, וכמובן המתחים למרכז. אני כן לא הייתי, זאת אומרת, לא הייתי סוגר את היום הזה לגבי... לא, לא, לא נגמר, אנחנו אומרים מראש, היום לא נגמר, אבל תודה לאל בינתיים, אתה יודע, גם יחסית יותר, נגיד, רגוע מהימים האחרונים. כן, נכון. אבל אני מנסה להבין האם זה איזשהו חיזבאללה לוקח כאן פסק זמן כדי לתכן את המהלך הבא, או שיש כאן אולי באמת איזשהו מימד של הרתעה, חושבים מחדש. אני חושב שהאפשרות הראשונה יותר ריאלית בעניין הזה של חיזבאללה, כי לא השתנה שום דבר ביממה האחרונה, אלא אם כן הגיעה איזו פקודה מאיראן בצורה חד משמעית שאמרה להן, עד כאן אתם עוצרים. כן, כן. אגב, זה לא אינטרס האיראני, לפחות לפי הצהרות הרשמיות שלהם, נכון? כלומר, כשאתה שומע את המסרים האיראנים גם לאום וגם בהצהרות הפומביות שלהם, הם דווקא אומרים, אם ישראל תמשיך וישראל תיכנס, לא מן הנמנע שנאלץ להתערב. נכון, וגם הם אומרים שאם האינטרס שלנו לא ייפגעו, אז אנחנו לא נתערב. אבל תשים לב, יש פה, אנחנו מכירים את האיראנים. אז האיראנים יגידו, אנחנו לא התערבנו, ולכן מנענו מחיזבאללה להתערב, אבל הנה פתאום חמאס לבנון יורה 40, 50, 60, 70 רקטות. אני לא ברור לי מאיפה חמאס לבנון מצטייד ב-70 רקטות מתחת לאף של חיזבאללה. לכן בעניין הזה אני מאוד מאוד, מאוד מאוד זהיר, גם בהבטחות, אנחנו מכירים את המשחק האיראני, אנחנו יודעים היטב, יש להם, הם יכולים להגיד דבר אחד ולעשות דבר אחר, זה לא יכולים, בדרך כלל זה מה שקורה. ולכן אני חושב שבעניין הזה אנחנו צריכים לנקוט משנה זהירות, עין פקוחה עדיין על מה שקורה בלבנון, ובל נשכח דבר אחד. לא השתנה שום דבר בעשרה ימים האחרונים, כלומר, לא נכנסנו למהלך הקרקעי, וחיזבאללה הגדיר את זה כקו אדום מבחינתו, ואז הוא ייכנס ללחימה, כך שהמבחן יהיה, לדעתי יש לנו שני ימי מבחן, אחד זה הקרקעי, נראה מה תהיה התגובה של חיזבאללה, המבחן השני זה ביידן. אני לא רואה את חיזבאללה מתאפק
ואת איראן מתאפקת לא לראות לעבר ישראל כשביידן נמצא פה. יש פה מסר שהאיראנים רוצים להעביר גם לאזור וגם בכלל של תראו מה קורה כשהנשיא האמריקאי מגיע, אנחנו לא חוששים מכלום. אגב, תן לכם דוגמה, זה קרה. איפה זה קרה? לא עם נשיא אמריקאי, זה קרה עם נשיא ישראלי. ינואר 22 מגיע הנשיא הרצוג לאבו דאבי, והאיראנים נכון. יורים טיל בליסטי, לא מאיראן, אלא מתימן, והנשיא נאלץ, הטיל הזה אגב יורט בסופו של דבר על ידי טיל פטריוט אמריקאי, אבל אנחנו רואים כן את זה הדו שיח הזה של, הוא דו שיח לא דיפלומטי, הוא דו שיח צבאי, אבל הוא דו שיח צבאי שמשאיר אותנו עמוק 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 מתחת לרף ההסלמה, ועדיין מעביר את המסר, ולכן הערכה שלי, ואני אדבר על הערכה, לא ידיע, הערכה שלי, לי אין ספק שחיזבאללה יעשה משהו, כשהנשיא ביידן מגיע לכאן. אין לי ספק בזה לחלוטין, כדי להעביר לו מסר, אנחנו לא מפחדים מהאיומים האלה, ולכן זה עוד מבחן אחד, שאלה מה יגיע קודם, האם הפעולה הקרקעית או ההגעה של הנשיא ביידן, כן, נאמר שהביקור של ביידן מסתמן ליום רביעי הקרוב, כך זה נראה לפחות בשלב הזה. אני רוצה לחזור איתך, אמיר, ברשותך, לרצועת עזה, כי היום קמנו עם דיווחים שונים על הפסקת אש לכמה שעות, מעבר סחורות מרצועת עזה ממעבר רפיח, והספקת המים לעבר דרום הרצועה. מה קרה? המעבר נפתח, עברו סחורות, לא עברו סחורות, מים זרמו, מה האינטרס שלנו להזרים להם מים לדרום? תעשה לנו סדר בעניין הזה, כן. המים זרמו. כן, המים זרמו לבקשת ארצות הברית, מהסיבה מאוד פשוטה. ארצות הברית רצתה, ביקשה מאיתנו באיזשהו מימד, אני מצטער על הנזיפות כאן, איזשהו מימד של לשדר לעולם שאנחנו מונעים אסון הומניטרי. אנחנו למעשה בעניין הזה קנינו זמן, קנינו מרחב תמרון מדיני. לגבי מעבר רפיח, מעבר רפיח בעיני המצרים פתוח. הוא אומר, הוא פתוח. הבעיה שאין בצד הפלסטיני, מי שיקבל את זה, כי ישראל לא מאפשרת את זה, וזה אזור שהוא אזור לחימה. לא היה מעבר סחורות להבנתי, כי המעבר בצד העזתי היה סגור. עכשיו, אני חושב שבעניין הזה גם ישראל עושה מהלך מפוקם. היא סוגרת את זה כדי לתת לכל העולם להתחנן, וליצור כאן קלף מיקוח, ליצור כאן קלף, להגיד, אוקיי, אנחנו מוכנים להכניס, בהכנסה של ספורות מרצועת, מתוך מצרים לתוך הדרום הרצועה, ישראל מרוויחה פעמיים. מה היא מרוויחה? היא קודם כל מרוויחה שהיא נענתה למצרים. היא נותנת לסיסי, נשיא מצרים, מרחב פעולה פנימי, בזירה המאוד רותחת שלו, שהוא אומר, הנה, אנחנו מעבירים מזון ותרופות לתוך רצועת עזה, כדי למנוע משבר הומניטרי, אנחנו מקופפים את ישראל. ומה ישראל מרוויחה כאן? ישראל מרוויחה כאן שהאזור שנמצא מדרום לנחל עזה, זה האזור שהוא כביכול, בערבית קוראים לזה דר אל סלאם, כאילו האזור השלום, שישראל לא תוקפת שם, שם או האזור הזה הוא הרבה יותר בטוח, איפה לא בטוח, איפה דר אל חרב, אזור המלחמה, בצפון הרצועה. ולכן זה נראה לי שכולם מבינים את המשחק, ויש כאן איזשהו משחק מורכב מאוד של אינטרסים, שבסופו של דבר משרת את כל הצדדים, אולי חוץ מחמאס. כן. אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל, אנחנו נשתמע. מקווה שלא נצטרך אותך בזמן הזה שאנחנו משדרים. הלוואי, אבל זה לא יקרה. אז נשתמע כנראה גם בקרוב. תודה רבה לך, להתראות. ערב טוב. ערב טוב. בוא נאמר עכשיו שלום לרותם גולן שלנו, שנמצאת אי שם בדרום. רותם. שלום נדב ויובל, אז אנחנו נמצאים עכשיו באשדוד, זאת אחת הערים שגם היו מטווחות, כפי שאתם יודעים, כחלק מיישובי הדרום מאז תחילת המלחמה. ניתן קצת נתונים, 45 רקטות שנורו כאן לאשדוד מאז תחילת המבצע, 28 יירוטים ו-20 נפילות, כשאשדוד ספגה כמה פצועים, אחת פצועה קשה ושלושה פצועים קל. גם היום היו עירותי, זאת אומרת, ירי לעבר אשדוד, אבל עירותים ולמרבה המזל לא היו נפגעים פה בעיר, ללא נפילות וללא נפגעים. אחד מבתי החולים שקיבל נפגעים, שקלט נפגעים, קלט פצועים, הוא אסותא פה באשדוד, 110 פצועים מאז תחילת המבצע. כרגע נמצאים בו כ10 מטופלים, 5 בינוני, 4 קל,
ואחד קשה. שוחחנו קודם עם אחד הפצועים שהגיעו לשם, משה וייסמן, שהוא מתנדב איחוד הצלה ומתנדב ביסם יואב. בואו נשמע כמה מהדברים שהוא אמר לי קודם. שלום משה. שלום. ספר לי איך הכל התחיל. אז הכל התחיל ביום שבת בבוקר, שאני הייתי במרכז, קיבלתי, שמעתי צבע אדום, ישירות הרמתי טלפון לראש הסניף של צוות שדרות, ואז הוא אומר לי, אנחנו במצב שלא ברור, תתחיל לצאת לכיווני, אני יוצא לכיוון שדרות. ואז אני, תוך כדי אני שומע את הקשר, את האירועים מתגלגלים, שכונן שלנו נפצע מירי, ואז הראש הסניף מדווח שיורים עליו, אני באותו שנייה לא חושב פעמיים, ואני מתחיל להיכנס לכיוון שדרות. אתה יודע מה קורה בינתיים בשדרות או שעדיין לא? בינתיים אני כבר, אני מדבר איתך שעה וחצי אחרי שהאירוע התחיל, כי האירוע התחיל בשש וחצי בבוקר, אני מדבר איתך סביב השמונה, שמונה ועשרים שהגעתי כבר לשדרות, אני כבר הבנתי לאן אני הולך, ידעתי שאני הולך למקום שאני יודע שיש לי ירי בתוך שדרות, אני יודע שאני הולך להיכנס למקום שהוא מסוכן, אבל אמרתי לעצמי, אני צריך להציל אנשים, זה התפקיד שלי, זה המהות שלי, אני שמה, אני נכנס לתוך שדרות כרגע, לא משנה באש ובמים, ואני יכול להגיד לך שברגע שאני הגעתי לשדרות, פיניתי בן אדם שהוא תת אלוף, לא אזכיר את שמו, לא יודע עד כמה שמותר, אבל פיניתי אותו עם חור ברגל מכדור, פיניתי אותו לבית חולים ברזילאי לבד, חזרתי חזרה לשדרות, פיניתי עוד שלושה פצועי ירי מתוך שדרות עד לצומת נתיבות, שבזמן הזה אני מתקשר למגן דוד אדום, אני שואל אותם איפה יש אמבולנסים, המוקדנית של מד"א לא ידע בדיוק תוך כדי שיחה איך לענות לי, מה לענות לי, כבר פגשתי ניידות טיפול נמרץ של מד"א שנמצאים בצומת נתיבות כי הם לא רצו להיכנס לתוך התופת, אני אומר להם, אתם לבד? הם אומרים לי, כן, אין לנו פצועים. אמרתי להם, יש לי שלושה אירועים באמבולנס, קדימה, קחו ממני שלושה אירועים. הם לוקחים ממני את השלושה אירועים ואני חוזר חזרה לתוך התופת. ברמה שאני יוצא וחוזר, הגעתי לצומת שער הנגב, היה לי שם שני לוחמי ימ"מ שהיו שם פצועים, תוך כדי שאני שומע צרורות של ירי עלינו. נאלצתי לקבוע מוות שם לשני לוחמי ימ"מ, הייתי שם ביחד עם הפרמדיק של הימ"מ. משם נכנסתי שוב פעם לתוך שדרות, חילצתי מתנדב שלנו. והכל תחת אש, אתה מפנה, חוזר, נוסע, הולך, חוזר, והכל תחת אש, מחבלים שנלחמים מול שוטרים בתחנת משטרה. בדיוק, הכל תחת אש, ברמה שאני שומע ירי חי כל הזמן, אני שומע ירי חי, אני יכול להגיד לך שישבתי באמבולנס, לא ישיבה רגילה באמבולנס, ישבתי עם הראש בתוך ההגה, ברמה שאני לא, שלא יראו אותי, שיראו אמבולנס נוסע בלי נהג. ברמה כזאת, הסתכלתי ממש על הקצה, ואמרתי, אני לוקח את הסיכון עליי, ובמחשבה לאחור, זה אסון מה שעשיתי. אבל אני יודע שאני יכול להגיד לך שאני בידיים שלי טיפלתי בעשרות פצועים, עשרות אנשים חיים בזכותי. אני יכול להגיד לך שמשם המשכתי לאירוע ברעים, שהיה לי שם עשרות גופות. משם המשכתי לאירוע בבארי, שבבארי חברנו לקרפר הצבאי, לקצין רפואה הצבאי. ואני מבינה שהוא אומר לך שאם לא היית שם, האירוע היה אחר לחלוטין, שהצלת שם עשרות לוחמים וחיילים. ברור לגמרי. אני יכול להגיד לך שיותר מזה, היה לנו שם 10 אמבולנסים, 4 ניידות טיפול נמרץ, ברמה שפינינו משם או לחבירה עם מסוק צבאי, או לחבירה למסוק של איחוד הצלה, או לחבירה לצומת הושע, לאמבולנסים של מד"א. אני יכול להגיד לך שבאירוע שלי בבארי עברו אצלי 140 פצועים, אני יכול להגיד כבר מעל 60 במחשבה לאחור, שאני יודע ש-30 היו פצועים במצב קשה. והוא אומר לי, אם אתה לא היית, לא היה לי מי שיעביר אותם לבתי חולים. ואתה עובר מזירה לזירה, שכל אחת יותר קשה מהשנייה, מסדרות לרעים, לבארי, ואיך אתה נפצע ביום הזה? אני יכול להגיד לך שביום שני אני קרסתי נפשית, קרסתי, הגעתי למסקנה שאני לא יכול לטפל בפצועים יותר, חניתי את האמבולנס, חזרתי לסדרות, ברמה שאמרתי, אוקיי, סבבה, אני צריך לעשות משהו משמעותי. הייתי עם, במשך שלושה לילות עם לוחמי יסם יואב, אוקיי? עם קטר צורן, שהוא היה המפקד שלנו.
הייתי עם לוחמי יסם יואב. במשך שלושה לילות סיימנו את המשמרת, אני בא לנסוע לכיוון הבית, ואז יש צבע אדום. אני בצבע אדום, אוטומטית מתמגן, נכנס בשביל של בין רכב לבין קיר, אומר אני מתמגן, נשכב על הרצפה, ונופל במטר, במרחק של מטר וחצי ממני. אני יכול להגיד לך, וזה משהו שחשוב שכולם ידעו, דבר אחד. אם הייתי עומד, או שלא הייתי מקשיב להנחיות שצריך לשכב על הרצפה, כרגע לא היינו מדברים. וואו. אני יכול להגיד לך שהאוטו שלי נפגע מרסיסים ברמה שהאוטו הלך. בגלל שהוא מחורר כולו. הוא מחורר כולו, הדשבו, לא משנה, כל האוטו מרוסס, אוקיי? ואם אני הייתי יושב באוטו, או הייתי עומד מחוץ לאוטו, כמו שהרבה אנשים שראיתי שהם עושים סרטונים, מצלמים את היירוטים, הם לא מבינים שהכללים האלה, אני בטוח שהם נכתבו בדם. כי אם אני הייתי עומד, לא הייתי מקיים איתך כרגע את השיחה. ואתה, אני מבינה שהרגל שלך היא בצבצה חוצה מלפני החומה, ושם נפצעת מהרסיסים. נכון מאוד. אני נשקפתי בין רכב לבין חומה, והרגל שלי בצבצה טיפה החוצה. ונפל מטר וחצי ממני. שזה אומר שאם הרגל שלי הייתה טיפה יותר בפנים, אז היה לי רסיסים כמו שהיה לי עכשיו, ממש שטחיים שכמעט ולא מרגישים. אבל הרגל שלי בצבצה ממש 30 סנטים, וזה מה שגרם לי לפציעה. משהו שחשוב, להיכנס לבפנים לתוך מחסה, כמה שיותר עמוק, לשכב על הרצפה, ידיים על הראש, וחשוב, חשוב מאוד לעשות את זה. משה ויצמן, תודה רבה, תודה שאתה גיבור, תודה שהצלת כל כך הרבה אנשים, והחלמה מהירה, רפואה שלמה מהר. אמן, תודה רבה. קודם, ספרי לנו, כי אני צריך לומר, שיחה מדהימה, באמת, איזה סיפורים אנחנו שומעים. תספרי לנו על הרחוב היום, על האנשים שאת פוגשת ברחוב, איך הם היום, ביום העשירי ללחימה הזו? תראה, שנייה אחת לפני זה, אני רק רוצה להדגיש משהו שהיה חשוב למשה ויצמן, המתנדב של איחוד הצלה ששוחחתי איתו להדגיש, היה לו חשוב להדגיש את זה. את החשיבות של ההנחיות, כמה הן מצילות חיים, והוא חווה את זה חד משמעית על בשרו, והוא ביקש להדגיש את זה. אם אתה בחוץ, לצאת מהרכב, להישכב על הקרקע, להתמגן כמה שאתה יכול, מאחורי איזשהו מעטה שאתה יכול, זה באמת לא כקלישה מציל חיים. כן. לגבי התושבים שברחובות, אני יכולה להגיד לך שהגענו קודם מאשקלון, אנחנו עוד נחזור לשם. אין הרבה תנועה. אנחנו היינו בבית החולים, היו שם לא מעט מתנדבים, גם רופאים, גם אנשים שהגיעו להתנדב ולעזור, כדי לנסות לשמור על המורל כמה שיותר גבוה. פגשנו גם חיילים, אחד מהחיילים שפגשנו אגב זה חייל שפשוט נפצע מאיזשהו ציוד שהיה לו בנגמש, והוא התבאס על זה, הבן אדם התבאס שהוא חזר וצריך עכשיו להיות בבית עם גימלים עד שהוא יחלים מהשבר שיש לו באצבעות. חייל אחר שבא וליווה אותו אמר שהם חיכו כבר שיקראו להם כל השבוע, הם חיכו וכשקראו להם הם פשוט שמחו שקראו להם. אנחנו רואים גם את ההיערכות בדרכים לפה, אנחנו רואים את ההיערכות של צהל, ואנחנו כמובן מחזקים, כן. מחזקים את החיילים, מחזקים את התושבים. רותם, תודה לך, ואנחנו עוד נשוב אליך בהמשך. תודה רבה בינתיים, תודה. כן, תודה נדב ויובל, תודה. טוב, אנחנו רוצים, נדב, אתה יודע, זה לא רק הכעס של הציבור עצמו, וראינו את זה בעיקר כלפי ביקורים של שרים, זה גם ראשי הרשויות, ההנהגה המקומית, שבא לכאן לכנסת, שמדברת עם השרים, עם ראש הממשלה כמעט ולא, אבל כשמדברים עם השרים, יש כעס גדול. היום לדוגמה בכנסת ראינו את ראש עיריית אשקלון תומר כן. גלם. בוא נראה את הדברים שלו. מתפרץ על שר האוצר, בוא נראה. אני כבר יותר מדי מדבר כבר 6 שנים, והאירועים האלה צפינו אותם לצערי, והם הפכו להיות הרבה יותר גרועים ממה שצפינו. ממש. טוב, תפנו את מי שבלי מיגון. אם לא נתתם מיגון ולא טיפלתם במיגון, במשך עשרות שנים, תפנו את מי שבלי מיגון. אני כל יום עובר בין המשפחות של הנרצחים, בוכה יחד איתם, תחת נפילה של טילים. 300 טילים נפלו לי כבר בתוך העיר. 168 נפירות. על מה אני אחכה? אנחנו כבר ביום העשירי של הלחימה. אז העבירו לי 5 מיליון, אני בחוץ עם כסף של רשות מעל 17 מיליון שקלים. למי צריך לחכות? שלי הבעיה שלא מיגנו אותם.
כן, דברים מדהימים שראשי הרשויות שמגיעים לכאן לכנסת ואומרים צריך לדאוג לתושבים, צריך לעשות את זה מראש. צריך לומר שקם קבינט כלכלי, נקווה שבאמת יתחילו להתכנס בממשלה ולהבין את המשמעות הזו. אנחנו עושים עצירה קצרה, עוד וחוזרים. היום העשירי למלחמה, מתחים כבדים לערי המרכז ולירושלים. מליאת הכנסת פונתה. החזית הצפונית, חיזבאללה הודיע ירינו לעבר 5 מוצבי צהל. נתניהו שיגר אליהם מסר במליאת הכנסת, אל תבחנו אותנו. לראשונה מ-2015, שער הדולר במסחר הרציף חצה את 4 שקלים, למרות שהיציג נקבע על 3.99. עליות נוספות תרשמו בבורסה. כן, אנחנו כאמור ממשיכים כאן את השידורים שלנו. נאמר יובל ראש הממשלה נתניהו מסיים ממש בשעה זו שיחה עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. אני מניח שתכף אנחנו נשמע אודות השיחה הזו, מה נאמר בה משני הצדדים, אבל ממש כרגע נתניהו מסיים את השיחה הזו עם פוטין. אגב, צריך לומר פוטין שסירב לגנות את הזוועות של החמאס, ולא רק זאת, זאת ועוד ברשתות החברתיות. בכלל, פוטין מפעיל את כל שופריו ברוסיה לעשות תעמולה אנטי-ישראלית על סף האנטישמית. אני ראיתי דיווחים עכשיו על איך זה עובד, איך זה פועל. אני לא יודע למה נתניהו צריך לדבר עם פוטין, אני מניח שזה עניינים באמת מדיניים כאלה ואחרים, אסטרטגיים אולי, אבל צריך לומר שרוסיה תפסה צד, והיא שייכת, היא תפסת צד של ציר הרשע של חיזבאללה, חמאס. זה מראה לך כמה האירוע הזה אולי הוא גדול יותר ממה שקורה כאן בישראל, בין מעצמות. דיברנו קודם לכן, יובל, על יקום מקביל. מה היה קורה הערב ואילו תכנים היינו משדרים לכם, ועל מה היינו מדברים הערב? זה משהו שהיה פותח. 16 באוקטובר, לולא הייתה את המתקפה הזו, פרישתה. של נשיאת בית משפט העליון השופטת אסתר חיות. היא היום יוצאת לגמלאות בגיל 70, כך זה נהוג בבית המשפט העליון. אנחנו רוצים לומר לך, בני אשכנזי, כתב משפט וואלה, שלום. ערב טוב. היום כבר במליאת הכנסת, בפתיחת המושב, הגיע ממלא מקומה של נשיאת בית משפט העליון השופט עוזי פוגלמן. הוא זה שימלא את התפקיד שלה בהיעדר ועדה לבחירת שופטים שהתכנסה כדי לבחור נשיא קבוע. נכון? בעצם עוזי פוגלמן יש לו את הטייטל, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון, אבל הסמכויות שלו בפועל הם של נשיא בית המשפט העליון, כך שכל הסמכויות שלו, שהם בעצם לקבוע את מועד הדיונים, סדרם, גם מרכבים ושופטים תורנים, ובעיקר אני חושב מה שהכי חשוב לראות, זה האם מתכונת החירום שבה כעת פועלים בתי המשפט השונים, בעקבות השיתוף פעולה שהיה בין חיות ללוין וללשכת עורכי הדין באירוע הזה, לעמית בכר, האם פוגלמן ימשיך את הדבר הזה? תגיד, כן, ביני, קודם כל צריך לומר, אמנם הנשיאה חיות מסיימת את תפקידה, אבל היא תשאיר חותם, כי בשלושה חודשים הקרובים היא עדיין יכולה לכתוב פסקי דין. היא תעשה את זה, אין מניעה. תראו, כרגע בתי המשפט נמצאים במתכונת חירום. המשמעות של מתכונת חירום שרק דיונים דחופים, כמו למשל הערכות מעצרים, אנחנו רואים הערכות מעצרים של חלק מהמחבלים המתואבים, שלקחו פעילות במה שהיה בשבת השחורה לפני שבוע וחצי, חלק מהם במקומות אחרים, אבל לא נרחיב עם זה, ודיונים מאוד מאוד דחופים בבגץ. זה הדברים שמתנהלים כרגע. אין מניעה שדיון שנשבעו בו, אין הטענות בעל פה ואין הטענות בכתב, שהשופטים ישבו ויכתבו את פסקי הדין, ולכן חיות תשב ותכתוב את פסקי הדין, אין מניעה שהיא תעשה את הדבר הזה. עכשיו, צריך להגיד עוד משהו, היום חיות משגרת איגרת פרידה, היא כותבת דברים יפים, מצטטת ממישהו מקיבוץ בערי, דברים נורא יפים, אבל גם עוד מישהו משגר איגרת סיום. יריב לוין, שר המשפטים. לא, זה פוגלמן. יריב לוין. שנייה את יריב לוין בצד. אוקיי. לא, פשוט זה ריגש אותי, אתה יודע, רק תדעי לשאול אותך אם זה אמיתי או לא, אבל נחכה עם זה. זה ריגש אותך בגלל שאני קצת לחצתי שזה יקרה, אבל תכף נדבר על זה. פוגלמן מוציא איגרת, כן? ושם הוא שולח רמז די יווה, הוא אומר, הוא מונה את הישגי המשפטיים, את פסקי הדין המשמעותיים של נשיא החיות, ואז הוא
מציית שמה, שבפסקי הדין המרכזיים, בין היתר בבגץ חוק יסוד הלאום, הלאום קבעה הנשיאה חיות ששום חוק יסוד לא יכול לבטל את אופייה היהודי והדמוקרטי של מדינת ישראל. זאת אומרת, הוא שולח פה איזשהו רמז די די גדול לגבי השאלה האם חוק יסוד יכול לבטל את האופי הדמוקרטי, כי כרגע לאופי היהודי אנחנו לא דנים, הדמוקרטי של מדינת ישראל. זה לגבי הדברים האלה. עכשיו אתה רוצה לדבר איתי על יריב לוין, בבקשה. כן. לא, לא, לשאול אותך באמת עד כמה כנה, אמיתית, הייתה הודעתו, או שזה מה שנקרא לפרוטוקול. כי הוא אמר עליה מלימוד חמות, את תרומתה למערכת המשפט, ועוד סופרלטיבים כאלה ואחרים, בדיוק דברים הפוכים ממה שהוא אמר. אתה גורם לי לצחוק בימים הקשים האלה, בוא אני אסביר לך. זה אגב שזה גם טוב, צריך לומר את זה. זה טוב, אבל מצד שני כן יש איזשהו, אתה יודע, הצופים בבית וכל זה, אז אני כן רוצה להזדהות עם הסבל והכאב. אני אגיד את הדבר הבא, תראה, בסופו של דבר, שחיות שולחת את האיגרת שלה ואחר כך פוגלמן, אנחנו רואים את הרצוג, אנחנו רואים את לפיד, אנחנו רואים כל מיני אנשים שמיד 3 דקות, 5 דקות, ואתה יודע את זה טוב ממני כי אתה כתוב פוליטי, מוציאים הודעות לתקשורת. ללווין לקח כמעט 2-3 שעות, וגם זה אחרי פנייה של כתבים. אני לא יודע אם אני הייתי הראשון, אבל אני פניתי. מבין אלה שפנו ואמרו, מה קורה? השר מתכוון להתייחס לדבר הזה, כן או לא? אני חושב שתיקה רועמת. עכשיו, לגבי השאלה, האם מערכות היחסים שלהם הייתה תקינה? כן, מערכת היחסים של חיות ושל לוין הייתה תקינה. השיחות שלהם היו טובות, הן היו פרודקטיביות. לא נרשמו שם צעקות או משהו כזה, אבל זה האופי של האנשים האלה. מי שמכיר את חיות ומי שמכיר את לוין יודע שהם לא אנשים שיכנסו לחדר עכשיו ויתחילו להתגולל האחד על השנייה. ברור. תראה, אני רוצה לשאול אותך, האם אנחנו נראה כזו סיטואציה, כן, גם בזמן ימי המלחמה הזו, של כינוס לאור המצב, של כינוס הוועדה לבחירת שופטים, כדי למנות שופטים, כדי למנות נשיא בית משפט עליון קבוע, האם אני אופטימי לשווא, רגע, או אופטימי רואה רגע. וחש שזה דבר כזה הולך לקרות. ואני רק אוסיף על השאלה של נדב, הרי הרפורמה המשפטית מתה, אז אולי אפשר כבר, אתה יודע, אולי להתקדם ולכנס את הוועדה, כמו שנדב אומר. אז קודם כל בוא נשים שנייה דברים על השולחן, ביום שני הבא, אם אני זוכר נכון, צריך להיות הדיון. בבגץ אי כינוס הוועדה לבחירת כן. שופטים כרגע, נכון לעכשיו אין דחייה של הדבר הזה, אני מניח שהפרקליטות תכף תוציא איזושהי הודעה או במהלך הימים הקרובים שהיא לא תרצה לדון בדברים האלה, או שמתכונת של בתי המשפט שפועלים בחירום תימשך ואז גם הדיון הזה לא יהיה. אז זה קודם כל לגבי השאלה האם לכנס את הוועדה או לא, כל זמן שיש עתירה תלויה ועומדת, אז יש יעני את התירוץ, יש את הקולב לתלות עליו את הסיבה, למה בכלל לא מכנסים את הוועדה? אלו יש עתירה תלויה ועומדת. אבל לגבי השאלה, אם אנחנו רגע מנקים את כל הרעש, אני חושב שאתם אופטימיים, אני חושב שזה עומד לקרות, אני לא רואה שמישהו במערכת הפוליטית אומר, אוקיי, סבבה, הבנו, עכשיו צריך למנות נשיא לבית המשפט העליון, כי זה סמל ממלכתי, וזה סמל לאומי, ועוד משהו, סליחה, לא שמעתי את השופט אלרון אומר, בהינתן המצב, אני מסיר את מעומדותי. בוא לא רק נאשים את הפוליטיקאים, גם שופטי בית המשפט העליון צריכים לעבוד דוגמה, השופט אלרון גם צריך לעשות את זה. כן. בני אשכנזי, גיחה קצרה מהשידורים הנמשכים שלנו, שאנחנו עוסקים בעניין הזה של המלחמה, אבל צריך לזכור גם את האירוע גם אני כבר כתב צבאי גם זה קורה. אז תודה על הגיחה הזו, מה שנקרא, לעולם המשפט, ומה שאמרנו, ליקום מקביל. זה אלו היו החדשות שהיינו משדרים, לולא המלחמה הנוראה הזו. זה היה צריך להיות סדר היום, בזה אנחנו היינו צריכים להתעסק היום. אבל כמו שאמרת, הזכרת את הרצוג, הזכרת את לפיד, אז הם גם דיברו על זה במליאת הכנסת, על האחריות הזו שיש עכשיו בעת הזו לנבחרי הציבור. מה שהיה, לא מה שיהיה, ככה אומר הנשיא הרצוג. אני רוצה לקוות שבאמת כולם מבינים את הדבר הזה. ואתה יודע, אני לא יודע אם ראית את המשדרים שלנו בצהריים, גם שמחה רוטמן אמר שמה שהיה עד לבוקר שמחת תורה, בעת הזו לא קיים. בזה נסיים, בעיני אשכנזי, תודה רבה לך על השיחה הזו. לקרות. טוב, אתה רוצה, בוא ננסה איזה גיחה, גם לעניין הכלכלי. זה קשור מאוד למלחמה, צריך לומר. כן, לגמרי, כן. אבל בכל זאת. לראשונה מאז 2015, שער הדולר עומד על 4 שקלים, זה אפקט המלחמה הזו, בכלל לא שאלה. מצטרף אלינו דוקטור אלכס קומן, פרשן כלכלי בכיר באקדמית תל אביב יפו, שלום. שלום, שלום. ראינו את זה בשבועות האחרונים, עולה ומטפס שער הדולר, מתקרב, אבל לא מגיע ל-4 שקלים, היום זה קורה. תודה, אף אחד לא נפל מזה. זאת אומרת, זה די התבקש. היה איזשהו מין מהלך
נוגע ללב, פתטי אפילו, של בנק ישראל, מכרו 30 מיליארד דולר, זה היה איזה שהוא קון כזה בדרך לארבע, אני חושב שגם אז כבר דיברתי על זה, שמהלכים כאלה בדרך כלל אין להם אפקט לטווח ארוך, זה סתם להראות רצון טוב, אז זה שילוב, וזה קוראים לזה שערה מושלמת, perfect storm, כאשר יש לך שילוב של המלחמה הנוראית הזאת, עם ניהול כושל בהצטיינות, והשילוב הזה ביחד הוא אחראי לדבר הזה. תגיד, אלכס, נדב ואני ככה לפני השידור, תהינו במטבחון כאן הקטן שלנו, האם זה הזמן לקנות דולרים? כי אתה יודע, תמיד אומרים, נחכה שהוא ירד ובסוף הוא רק עולה, אז מה ההצעה שלך? ההצעה שלי לפני שנה לקנות דולרים. אתה לא תאמין, אבל עשיתי את זה. אתה יודע בכמה? אתה רואה? אתה יודע בכמה קניתי? כן. 326. נהדר, אתה רואה? אז עכשיו אתה... אבל לא, אבל אתה יודע, אנחנו אנשים שכירים, קונים 400-500 דולר. אני לא חושב שיש קשב, סליחו לי רבותיי, לציבור הישראלי עכשיו, לקנות דולר בעת הזו או לא לקנות דולר בעת הזו. אני רוצה לדבר איתך אבל על המשמעויות הללו, כי אנחנו בעת מלחמה, מלחמה שהולכת להיות ארוכה, ארוכה מאוד ככל הנראה לפי מה שאנחנו שומעים. איך זה עוד עשוי להשפיע על הכלכלה הישראלית? ועוד בהינתן, אנחנו שומעים, אתה יודע, בהינתן רצון לתת מענקים לכלל הציבור, ולהתעסק בכלל בנושאים כאלו ואחרים, צריך עוד לטפל בציבור. אז ברשותכם, קניית הדולר כרגע לא רלוונטית להרבה מהצופים שלנו. קומן, זה בקשה. לגיטימי שאתה אוכל לעצמך את הלב שלא קנית דולרים. לא, חלילה. כן. תראה, המשמעות היא מאוד מאוד ברורה. יש פה, אני רוצה להגיד פה שני מרכיבים. המרכיב הראשון הוא שיש מאבק בין סמוטריץ' לבין האוצר לגבי התמיכה בתושבי היישובים. באופן מדהים, האוצר מתנגד לזה, ואני חושב שהאוצר פשוט נכנס למשבצת הזאת של איזה שהם אנליסטים, פיננסיים, חסרי לב וגם מעוטי שכל. זה דבר שחייב לקרות, חייבים להציל את האוכלוסייה הזאת. מה שכולנו מבינים, שאנחנו הולכים להיכנס לגרעון משמעותי. והכניסה לגרעון משמעותי היא מצערת, בפרט כיוון ששערי הריבית עולים, גם אם הדירוג של ישראל בדרך נס יישאר כשהיה, עדיין הריביות שאנחנו משלמים עולות משמעותית. ולכן מה שצריך לעשות, מה שכל בעל משפחה היה עושה, ברגע שפתאום נופל עליו איזשהו אסון, נניח מישהו מהמשפחה פתאום חולה ומפסיק להכניס כסף, אז משנים את סדרי העדיפויות. לא מחליפים את האוטו, לא קונים טלוויזיה חדשה, לא טסים לראות משחק באירופה. בארץ אני לא רואה את זה קורה. זאת אומרת, היה תקציב, התקציב מלכתחילה היה תקציב חסר אחריות, שהכפיל את הגרעון לפני המלחמה, אני מדבר לפני השבת, הכפיל את הגרעון משום שזה היה תקציב כזה שהכסף הדביק את הקואליציה, ועכשיו ברור שהתקציב הזה חייב לרדת עם המים ובזריזות. אגב, אתה יכול לפרגן אלכס קומן לממשלה, או במקרה הזה לשר האוצר סמוטריץ', שאנחנו רואים אותו כרגע ממש על המסך, שהחליט בעצם להקפיא את כל הכספים הקואליציוניים, משהו כמו 6-7 מיליארד שקלים? שפו ענקי. שפו ענקי. מה שהוא עשה זה ממש פנטסטי. אני רועד לי הפופיק מהמחשבה שלא יאפשרו לו לעשות את זה. לא, מה זה לא יאפשרו לו? זה החלטה שלו, הוא שר האוצר. אגב, אני חייב להגיד לך, אני שאלתי היום בכנסת את הח"כים החרדים, האם הם מתנגדים, האם הם החליטו להתקומם, הם אומרים, חד משמעית לא. רוצה לשמוע את חבר הכנסת או שר שמתחיל להתקומם על דברים כאלו. בדיוק, ולכן, אגב, יכול להיות שהיה לו קל גם לקבל החלטה כזאת, והוא אמר, אגב, סמוטריץ' אמר בקולו, כל מה שלא קשור לתקציב המלחמה לא יועבר הלאה. אני חייב להגיד שאני נפעם, משום שהייתי בכזה דכדוך לפני כן, הייתה תחושה, היה מראה המשפט שאמר אותו בן גביר, בר הסלטים פתוח, זה המשפט שמתמצאת בשבילי את הסיוט, ומה שקורה עכשיו פתאום זה שמתעוררת אחריות, אני ממש נפעם מזה. זה מדהים, נהדר. הלוואי, הלוואי, אמן, אמן. אבל אתה לא ציני, אתה לא ציני. לא, אני בכלל לא ציני. אני חושב שסדר העדיפויות משתנה, ואני חושב שזה שסמוטריץ' אומר, בוא נקפיא את זה, בוא נחשוב מחדש, ואז נחליט מה ניתן לעשות ומה לא ניתן, זו הדרך הנבונה להתנהל בעת משבר.
תגיד, אלכס קומן, ככה ממש לקראת סיום, כמה עולה מלחמה? מלחמה בסדר, גודל כזה, שלא ידענו אותה קודם. אתה יודע, אולי מלחמת לבנון הראשונה, שנמשכה כמה שנים, באמת הייתה עול כלכלי עצום על המדינה, אבל כמה עולה מלחמה כזאת בערך? תראה, במלחמת לבנון הראשונה, מה שאני קיבלתי, קיבלתי שם מצופה ומקופלת. נכון. אז עכשיו, זאת הייתה מלחמה, יחסית למלחמה הנוכחית, מאוד מאוד דלוקס, אנחנו יזמנו אותה וכולי. המלחמה הזאת, לדאבוני, אני מפחד ממנה, אני חושב שהעלויות שלה תהיינה משמעותית גבוהות יותר, אני חושב שאנחנו מדברים על אויב שהתכונן הרבה מאוד זמן, ובנה לנו שם המון המון אתגרים שלא חשבנו עליהם לתדמתי, ולכן אני חושב שזה יעלה לפחות פי שתיים, פי שלושה ממלחמת לבנון, אבל זה עניין כן. קיומי, זה כמו אוקיי. שאם אני עכשיו לפני צינטור או ניתוח לב, כן. אני לא אתחיל... אלכס קומן, נודה לך על השיחה הזו, מקווה שלא נצטרך לדבר על עליית הדולר, אלא רק הורדתו, תודה רבה. ניצחון. טוב, נדב, ועכשיו מצטרף אלינו חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. היית היום בכנסת? כן, הייתי בישיבת ועדת הכספים. ובמליאה? לא, יצאתי אחרי צהריים לסיור בבתי מלון בים המלח, נפגשתי עם מפוני בערי. מה כן. אתה רואה? תספר לנו, תשתף אותנו מהחוויות שלך. מה אתה רואה, מה אתה שומע? נבחר ציבור. קודם כל, אני כל זמן בשטח, מלוויה אני ניחום אבלים, הייתי גם בשלושה בתי חולים, גם בסורוקה, גם בברזילאי, גם באסותא, והייתי גם בשפיים, גם בדן פנורמה תל אביב, והיום בים המלח. קשה, קשה. החוויות שהאנשים האלה, הניצולים האלה עברו, אלה חוויות קשות. המצב לא פשוט, יש גם המון בעיות עם התפקוד של משרדי הממשלה בשבוע האחרון. בעצם רוב האופרציה הזאת היא מוזקת כרגע למתנדבים ולאיזשהו חמל שאנחנו הקמנו כחברי כנסת. לאט לאט משרדי ממשלה מתחילים להתאפס, אבל זה עוד ייקח זמן. אנחנו באירוע מאוד מאוד משמעותי, אגב, זה גם אמרתי היום לשר האוצר בישיבת ועדת הכספים, עדיין איכשהו באוצר מדברים במונחים של הפוגה והתרעננות, איכשהו משתמשים בטרמינולוגיה של הסבבים. וגם סמוטריץ' אמר שכנראה עוד ייקח כמה ימים לשנות את הדיסקט, אנחנו לא בסבבים, אנחנו במלחמה עם כל המשתמע בכך, גם מהיבט הכלכלי. כן, תגיד, הזכרת את החמ"ל הח"כים שהקמתם כאן, מורכב כמובן מעל 100 ח"כים, גם מהקואליציה, גם מהאופוזיציה, זה באמת עובד, אתם מצליחים לתת פתרונות, אתם יכולים לשמש אוזן קשבת להרבה מאוד אנשים שפשוט לא נופלים בין הכיסאות, מה שנקרא. אין ספק, הרבה מאוד מהלכים בשבוע האחרון הצלחנו להתניע דווקא מהחמ"ל של הח"כים, גם מבחינת זירוז תהליך של זיהוי גופות. כל מה שקשור לעניין של המכס, של התרומות, גם של הציוד הצבאי וגם של הציוד האזרחי. וגם המענה השוטף, גם, אתה לא יודע, ארוחות למפונים בבתי מלון. כל הזמן יש בעיות, יש המון סוגיות שאני חייב להגיד, כל הגופים הממשלתיים שאמורים להיות מוכנים למצב חירום, הם די קרסו. ולכן נכנסו גם מתנדבים. אני שמעתי מספר מדהים, ששני מיליון ישראלים מעורבים כרגע בצורה כזו או אחרת בפעילות ההתנדבות. וגם חברי כנסת, גם מהקואליציה וגם מהאופוזיציה. אנחנו 24/7 בשטח, ובעצם מנסים למלא את החלל שנוצר עקב אי תפקוד משרדי הממשלה. כן, אני רוצה לשאול אותך לגבי יש עתיד, המפלגה שלך, שמענו היום את יושב ראש המפלגה, את ראש האופוזיציה, לפיד מדבר במליאת הכנסת, מדבר על כך, אתה יודע מה, אולי משפט שהכי הייתי לוקח ממנו, הגיבוי הזה לממשלה שאומר לעולם, לא הילדים שלכם נדבחו, אלא שלנו, אל תגידו לנו הומניטרי, לא יהיה דבר כזה הומניטרי, לאור כל האירוע ששמענו היום, כניסה של סחורה וכן הלאה. למה שלא תיכנסו לממשלה, שתיכנסו מתחת אל האלונקה הזו, תיסו גם באחריות בלחימה הזו, שאנחנו לא יודעים כמה זמן היא תימשך? קודם כל, אני רוצה להזכיר לכם שלפיד היה הראשון שהציל נתניהו בשבת ארוראי להקים ממשלת אחדות לאומית, ממשלה מצומצמת ומקצועית.
אני חושב שהסברנו בשבוע האחרון מדוע קיבלנו את ההחלטה הזאת. אגב, אנחנו לגמרי מתחת לאלונקה. כל חברי הכנסת של יש עתיד, החל מלפיד וכל... אבל אתה יודע, מה זה הצעה? הוא היה הראשון לחבר הכנסת בליאק, אבל הוא גם העמיד תנאים שנתניהו מן הסתם לא יכול לקבל. להוציא את סמוטריץ' ואת בן גביר. הנה, בא בני גנץ ואמר, אני לא מציב שום תנאים, העיקר כדי להצטרף שיהיה לנו... מציב להקים קבינט מלחמה. בניהול המלחמה, באמצעות הקמת קבינט המלחמה. תראה, ואני עוד אוסיף לדבר הזה, כי בסוף... גם בן גביר, גם סמוטריץ', מייצגים ציבור שנלחם שכם אל שכם, בקרב עכשיו שמתנהל בצפון ובדרום, הם גם נבחרי ציבור. כל אחד במצב של היום בוחר כיצד לתרום לניצחון של מדינת ישראל לפי שיקול דעתו. אנחנו סבורים שבמצב שנוצר ובקונסטרוקציה שנתניהו בחר, של שני הקבינטים ושל... במצב שעדיין... גם אם ניכנס לממשלה, גם אם לפיד ייכנס לקבינט המלחמה, ההשפעה שלנו בנושאים האזרחיים, בנושאים הכלכליים, בנושא של ביטחון פנים, שאלה נושאים קריטיים היום לתפקוד גם של הממשלה וגם כל ההתנהלות שלנו במלחמה הזאת. אין לנו בעצם השפעה, זה לא מה שהוצע לנו. בסופו של דבר, אני חושב שבקונסטרוקציה שנוצרה היום, יש כשל ניהולי מאוד מאוד משמעותי, שלא מאפשר לנו להיכנס לממשלה. אבל אני חייב להגיד לכם שהלוואי ש... אתם יודעים מה, רוב השרים היו עושים את היקף העבודה שאנחנו עושים היום באופוזיציה. וכדי לאהוב את המדינה ולשרת אזרחים, לא חייבים להיות שרים. כן. חבר הכנסת ולדימיר בליאק יש עתיד, נודה לך בשלב הזה, תודה רבה. תודה רבה. דיברנו הרבה על, אתה יודע, תחקירים, מתי תחקירו, אז היום שמענו בפעם הראשונה את ראש הממשלה אומר, נתחקיר עד תום, יגיע השלב ונתחקר עד תום. גם אם הוא היה אומר, לא הייתה לו ברירה. זה בוודאי, אבל פעם ראשונה אמר, גם מופעל עליו צריך לומר, ועדת חקירה ממלכתית, הרבה לחץ שיגיד את המשפט הזה. אז בוא נשמע דברים של יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, מה קרה אצלו בוועדה, ודברים שהוא אומר לנו היום בצהריים. יולי אדלשטיין, בבקשה. יעקב אלון ולמזל מועלם, היום בצהריים, הנה. מה היית מצפה היום משיחת נתניהו פוטין? לא. תרשו לי אפילו לא להתייחס לנושא הזה. אני לא הייתי מרים טלפון אם את שואלת אותי. לא היית עונה לטלפון. לא הייתי עונה לטלפון, זאת הכוונה, לא הייתי מרים טלפון. כן, אבל אולי אין לנתניהו אופציה בימים האלה. בן אדם שהתקשורת במצוותו אומרת שלא נהרגו שום תינקות ולא קרו כל הדברים האלה שאנחנו חווינו בדרום, אני לא בטוח שהוא בר שיח שלי. מי זה? אני מדבר. כן, זה יולי אדלשטיין על פוטין, וכאמור נזכיר שנתניהו סיים את השיחה קודם לכן עם פוטין, גורם בקרמלין ברוסיה אומר שהם מוכנים וחושבים שהם יכולים לסייע בהרגעה כאן במצב בין ישראל לחמאס. אולי גם הם לא מבינים עד הסוף לאן ישראל ועד כמה ישראל נחושה כדי שהטבח הזה ישלמו מחיר אנשים שביצעו אותו. כן. בוא נאמר עכשיו שלום ליאיר נבות, עיתונאי ופרשן לענייני רוסיה, שלום. יאיר איתנו. שלום חברים, ערב טוב. אהלן. כן. פוטין חושב שהוא יכול להצליח לסייע בהגעה להרגיע את הרוחות, הוא תפס צעד, צריך לומר, מלא על מלא בלחימה הזו. כן, הדיווח שלכם לגבי השיחה הטריה בין ראש הממשלה נתניהו לנשיא פוטין הוא חשוב, משום שזאת לא השיחה היחידה שהנשיא פוטין קיים היום, וזה מתחבר לגישה הכוללת של רוסיה מול המלחמה בעזה והגישה שלה מול ישראל. חשוב להדגיש שלפני השיחה עם ראש הממשלה, הנשיא פוטין שוחח היום עם שורת מנהיגים אזוריים. אני אספר לכם עם מי הוא שוחח. הוא שוחח עם הנשיא האיראני, הוא שוחח עם הנשיא הסורי אסד, הוא שוחח עם נשיא מצרים אל-סיסי, והוא שוחח גם עם, הוא אמור לשוחח עם יושב ראש הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס. עכשיו, כן. בנוסף הוא כמובן שוחח גם עם ראש הממשלה, ומה זה בעצם מעיד? מה שאנחנו רואים פה בעצם זה ניסיון רוסי להציג או לחזק את התדמית של רוסיה כמי שיכולה לשמש מתווכת הוגנת לכאורה בין ישראל לבין הפלסטינים. למעשה מאז המתקפה הברברית של החמאס, מתקפת הטרור האיומה הזאת בשבעה באוקטובר, הקולות שיצאו מרוסיה, גם מהנשיא פוטין עצמו, גם משר החוץ לברוב וגם מבכירים אחרים,
קודם כל, לא כללו, צריך לומר, שום גינוי מפורש של חמאס בשמו. כן. רוסיה לא מכירה חמאס כארגון טרור, והרוסים בעצם ניסו ללכת, אפילו לא הייתי אומר בין הטיפות, אין גינוי ברור ומוחלט לחמאס, אין הבעת תמיכה בישראל, יש כן הבנה לגבי הצורך של ישראל להגן על עצמה. ובעצם רגע, אני חושב שמה... כן, אז יאיר, מה היה האינטרס של ראש הממשלה נתניהו, לשוחח עם פוטין, כי אנחנו כבר לא בצד של פוטין, ופוטין לא בצד שלנו. נכון, וזו נקודה שמאוד מאוד חשוב לציבור הצופים להבין. אנחנו רואים באופן עקבי, בגלל המלחמה באוקראינה, ביתר שאת בחודשים האחרונים, שרוסיה בעצם נכנסת לסוג של ברית אסטרטגית עם טהרן, עם איראן. זה מתבטא כמובן באספקת אותם כתבמים איראנים למוסקווה, לרוסים, כדי לעשות בהם שימוש במלחמה באוקראינה, ככל הנראה גם נשק אחר, אולי אפילו טילי קרקע-קרקע, ולכן התלות הרוסית בטהרן, משמעה שהציר הזה בין רוסיה לאיראן הוא מאוד מאוד ברור, אפשר להוסיף אליו גם את צפון קוריאה. עכשיו, לגבי האינטרס של נתניהו לשוחח, אני יכול להניח שאולי יש פה איזשהו... איזושהי יוזמה רוסית לנסות ולהציג סוג של יוזמת תיווך או סיוע אולי בסוגיית חילופי השבועים. לאחר השיחה שלו עם הנשיא האיראני, יכול להיות שהרוסים חושבים שהם מסוגלים להניע איזשהו מהלך של חילופי אסירים. אני לא רואה את זה. ויכול להיות, יאיר, שרוסיה, פוטין, רואה את ההתערבות הזו האמריקנית, את הגב המלא שהם נותנים לנו, את הביקורים לעתים תכופות. של גם בלינקן, מיד נדבר עליו עוד, אבל, והביקור הצפוי של ביידן, ונוסעות המטוסים, הוא רואה את הדברים האלו, והוא אומר לעצמו, רגע, גם אני רוצה להתערב, אולי קצת להרחיק את ארצות הברית, כי אנחנו מדווחים שבשעה הזו, מזכיר המדינה האמריקני בלינקן, משתתף בישיבת קבינט המלחמה. נכון, נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, וזה אני חושב עובר כחוט השני בכל התגובות הרוסיות, מאז אותה מתקפת טרור איומה. הרוסים דואגים להעביר כמה מסרים מאוד מאוד ברורים מאז יום שבת שעבר, שבת שעברה. והמסר הוא כזה, המסר הוא קודם כל חיזוק של העמדה הפלסטינית, טענה שהרוסים פועלים כדי לקדם סיום לסכסוך הישראלי-פלסטיני וקידום של פתרון שתי המדינות עם בירה פלסטינית שהיא תהיה במזרח ירושלים. ככה הם חוזרים ואומרים כל הזמן. וזה לא קורה סתם. בנוסף לזה, הרוסים מאשימים באופן ברור ובגלוי את ארצות הברית בכישלון בתיווך בין ישראל לפלסטינים. לטענתם, אותו כישלון הוא גם אחת מהסיבות העיקריות לאותה מתקפת טרור של חמאס. אז בעצם הרוסים, כמו שאמרת, וזו נקודה מאוד חשובה, משתמשים בכל מה שאנחנו רואים, בכל התקרית האיומה הזאת, המתקפה האיומה הזאת, במלחמה בעזה, בשביל למנף את האינטרס שלהם ולהשתמש בו כדי להתנגח בארצות הברית ולנסות לפגוע ולקרסם במעמד האמריקאי במזרח התיכון. ברור שכשארצות הברית מביעה תמיכה כל כך גורפת בישראל, באופן כל כך ברור וכל כך חד משמעי, כולל ביקורים, כולל אולי ביקור של הנשיא ביידן בישראל בקרוב, הדבר הזה בהחלט משפיע על הקו הרוסי, שהוא בעצם קו אנטי-מערבי מובהק, בצירוף איראן, בצירוף צפון קוריאה, כל אחת מסיבותיה, אז זה הקו שהרוסים מובילים. והחשש הוא שבעצם גם ישראל נופלת פה לתוך המשחק הזה שבו משחקים הרוסים, ולמשחק הזה גם אנחנו יכולים להוסיף את השיחה הזאת בין פוטין לבין נתניהו, לא ברור, כמו שאמר נכון בעיניי שבוש ועדת החוץ והביטחון אדלשטיין, מה יש לישראל להרוויח בעת הזאת משיחה? אני רק אזכיר, צריך לזכור, הנשיא פוטין השווה בסוף השבוע את המצור של צהל על עזה, למצור של הצבא הנאצי על לנינגרד, מלחמת העולם השנייה. הוא לא בדיוק, אתה יודע, לא צריך לקחת ממנו דוגמה לכל דבר. אני רוצה לסיים ולשאול אותך, יאיר, על השכנה של רוסיה, אוקראינה. וראינו באמת תמיכה חד משמעית, צפויה כמובן, של זלנסקי. רצון להגיע לישראל כבר בשבוע שעבר. היה גם פרסום שהוא רצה לבוא לביקור הזדהות עם ישראל, אבל אמרו לו, חכה, תמתין, זה כרגע לא הזמן המתאים. כן, אנחנו צריכים לומר שגורם מדיני בישראל דחה את הטענה הזאת שהופיעה אצל עמיתנו עמיחי שטיין בכאן 11, וטען שלא היה ולא נברא, ושזלנסקי תמיד מוזמן להגיע לארץ. אבל מה שמאוד ברור עד עכשיו, א', שזלנסקי לא הגיע לארץ, למרות הכל ולמרות הרצון שלו. דבר שני, אנחנו כולנו ראינו בשבוע האחרון את התמיכה המאוד מאוד ברורה של הנשיא זלנסקי בישראל, כולל גינוי מפורש לחמאס, ולפעולות הטרור האיומות שלו, כולל תמיכה בזכותה של ישראל להגיב ובאזרחי ישראל. ומהבחינה הזאת, אנחנו שומעים, אם הדיווח הזה אכן נכון,
שהנשיא זלנסקי בעצם נדחה על ידי ישראל, ולעומת זאת, כן. ראש הממשלה נתניהו כן טורח לשוחח עם הנשיא פוטין, אתם יודעים, זה מעורר הרבה מאוד כן, תהיות אצל הרבה מאוד אנשים. יאיר נבות, פרשן ומומחה לענייני רוסיה, תודה רבה לך, יום טוב. תודה. אנחנו עושים הפסקה קצרה, ממשיכים.